ברק יוצא על אולמרט, אה? כן, שהוא עבריין. והוא לא. שעת בוקר ברדיו לב המדינה. מאיה בצלאל ולירה שדה מתכוננים לעוד מהדורה של התוכנית היומית שלהם ולא שוכחים את הסלפי הבלתי נמנע. אנחנו לא מגיעים כל כך מוקדם, ואנחנו גם לא מדברים בינינו לפני השידור כמעט. משתדלים שכל השיח בינינו יהיה בשידור או אחרי השידור, לא לפני. הזוגיות הרדיופונית הזאת מחזיקה כבר שנתיים, אולי בגלל שחלוקת התפקידים די ברורה. מאיה בתפקיד הכל סבבה, ולירז קצת פחות. מה אני? בסדר גמור, תשמע, תלוי באיזה מצב המדינה קמה. כי המדינה קמה לפעמים בעיתונים שחורים וכל מיני דברים שמדליקים לי את הסעיף. אני מיד מסתכלת בעמודים אחוריים, בכל הרכילות, דברים יותר חיוביים, אופטימיים, מי התגרש ממי, מי נכנס להיריון, מי ילדה. ולירז, הוא יותר מציאותי ממני. אני רוצה להיות הקול הזה שעוד צועק, למרות שזה לא הכי פוליטיקלי קורקט, וזה לא הכי מדויק חברתית-כלכלית. בית הנשיא, ששם זה בכלל... מלך פרס בישראל, שלוחה של מלך פרס. העניין שאין לו מה לעשות עם הכסף היום, הרי מה? האוכל עלינו, בית הנשיא עלינו, הניקיונות עלינו. אז הכל הולך לפקם, איזה כיף לו. בדיוק, הוא רק דוחף. בטח הוא יושב בבית, אני רואה אותו בתמונה, אני רואה אותו עם כספת על הקיר, והוא דוחף, ואין מקום. אין מקום, הוא קורא לאשתו שתעזור לו. הקשר של מאיה עם אלירז לא נגמר ברדיו, למעשה הוא רק מתחיל שם. בחודשים האחרונים היא מככבת בדוקו ריאליטי היחידה, ביחד עם זוגתו של אלירז אילנית לוי, ככה שכולם כבר חברים של כולם. אני הייתי חברה של אילנית לפני חברה של אלירז. פשוט בגלל התוכנית והקשר שנרקם, אז גם החברות התעדכה וגם הבן זוג שלי הוא חבר של אלירז. רוצה לשמוע על הערבים, על הלילות, לא על הברקפסט. נפגשים בקטע של איזה חבר'ה של זוגות כזה, שגם אנחנו וגם הם, היא ורואי, אני ואילנית, מושיק ולולו. מושיק אלמין ובן זוגו. ולולו, ויש לנו מין חברותה כזאת, עושים שיעורי תורה. ואתה יודע, משתדלים להתחזק, כמו שאומרים. נגיד במפגש הכולל, אתם פתאום שניכם... אני אמרתי את זה בצורה הכי אמינה שיש, והוא האמין. למה את צוחקת? אני רוצה להגיד לך שאני... למה את הורסת הכל? למה? בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה, עמדה ושאלה, למה? אני חושבת שהקול שלי מחריד, ואפרופו היחידה, זה רק גרם לי עוד יותר להבין שהכל יותר מחריד ממה שחשבתי. בהתחלה שבשידורים הראשונים שלך לא היית מקשיבה איפשהו אותה תחיה השידור ואיך את מדברת? לא. למה שאני אעשה את זה לעצמי? תעשבת לשמוע איך אנחנו נשמעים ברדיו, איך נעשה את זה? אנחנו פה. תתאים את התוכנית בטח. ואחרי, אתה עשית את זה? לא, אבל לשבת לשמוע את ההקלטה, מה, אנחנו נורמליים?